אנחנו עובדים על חבר שלי שהגיע בעצם מאמריקה, סן סלוודור, ליד שם, הוא יודע משהו, הוא לא יודע שאנחנו מקיימים איתו. אנחנו לו אמבוש, הוא יקבל אמבוש. כי אתה יודעים למה אנחנו עושים את זה? כי אתמול הוא ספר בתוכנית אמבוש והוא מאוד אהב את זה. אז הגיע הזמן להראות לאמריקה מה זה, ניתן בראש. אומר. אימות. מה אתה רוצה? אימות ספינטינג'ורד. כמו ג'וטו. תנסי קצת לדבר בעברית. אני יכולה לספר בן דוד חבר שלי. בן דוד שלי וקרוב שלי. אז תנסה לדבר קצת בעברית. תשאל אותי שאלות. אתה לא יכול לדבר כאילו בעברית? בעברית ממש? אני בקושי יודע לדבר עברית. לא, מה זה שערורייה? מה זה אמור להביע כאילו? מה, אתה לא יודע אנגלית? עברית? לא, אני לא יודע. עכשיו תנסה בלי מבטא, בוא נראה. בדרך כלל אני לא יכול. תנסה. מה אתה רוצה? אני לא יכול לדבר במבטא עברי. Mother is not expensive. Yeah, okay. Mom says הרשע. איך אתה בעצם הגעת אלינו? is not parable. אני באתי מצרפת לפה. באמת? והיה לי שם חבר ליום שהרבץ לי, אבל אני ירדתי לה עם אגי. אז אני מבין, אמא שלך אמרה לי שבאת גם מאמריקה, מצרפת, עשית שם סיור. כן, עשיתם שם סיור בארצות הברית. אמבוש, תגיד אמבוש. אמבוש, מה זה אמבוש? אמבוש, יאללה חפל, מה זה אמבוש? אני יכול לשיר את Forever Young. Everything we do all to the skies. All the in this world. Let us תנסה להגיד אמבוש.